to be on the top so you I can hear it. It's alright, it's alright. Make it nice to work when you come back to work. ואני הולך להשמיד אותו, לתרום אותו. ניקול, מה ישמר את זה? אני הולך לעזור. למה להם מותר? משה רבנו בדרך, אחרי שהוא הרגיע קצת את אלוהים על חטא העגל, שמהר מאוד מצאנו לנו אלוהים אחרים. עכשיו, כנראה שאלוהים יצטרך להעניש ופשוט יצטרכו להרוג את החוטאים, את אלה שרקדו סביב. רק אני נשארתי בחיים. משה, משה, משה! מי זה קורא לי? אני לא רואה אף אחד. זה הבורא שלך, בורא שמיים וארץ וכל אשר בם. סלח לי אלוהים, אני פשוט לא רואה אותך. משה, ספר לי מה קרה פה. למה הכוונה אלוהים? מה זה העגל המכוער הזה שכולם רקדו סביבו? אני לא ידעתי ל40 יום, גם את רבנים אלוהים אחרים להתפלל אליו. איך הם מעזים? הרי כבר הסברתי לכם שאני הוא אל אחד ויחיד. אלוהים, אני ראיתי את מעשיהם ושרפתי את המזבח, את עגל הזהב. אני חייב להעניש את העם. אני אהרוג את העם כמו ג'וקים מסריחים, ותאמין לי שלא אחלום על זה בלילה. אוי, בבקשה תסלח להם, הם רק אנשים פשוטים, הם קיבלו מכת חום במדבר. לא אכפת לי, אני אהרוג אותם ואחפש לי עם אחר. איך תוכל להרוג את הנכדים של אבותינו אברהם, יצחק, יעקב? בקלות תוכל. הרי קראת עם אבותינו ברית, אנחנו עם סגולה, בחרת בנו מכל העמים. אתה אולי צודק, משה, תן לי דקה לחשוב על זה. תפסיק לשרוק, משה. חשבתי על זה ואני אסלח להם. תודה לך, אל רחום, חנון, עושה חסד ואמת.
טוב, תפסיק להתחנף, יא חנפן בן חנפנים. אתה, משה, שברת את הלוחות הראשונים, אז אתה תפסל בעצמך לוחות אחרים. איך אעשה את זה? אני שם לך שעון מעורר ב-6 בבוקר ואתה עולה על ההר לבד. מה, כל כך מוקדם, 6 בבוקר? לא חוצפן אתה. מוקדם אמרת? אוי, זה היה טוב, אני חוזר מההר. בואו נחשוב לרגע. רגע, סליחה. אני חוזר מההר, והפעם הבאתי עוד פעם לוחות. הפעם אני הכנתי לוחות חזקים, כי אני יודע שאף אחד לא חטא למטה, אז גם אי אפשר לשבור אותם. הלוחות האלה יישארו בכיתה. למה אפשר לשמור עליו? מי תיאר את זה? כאן אחד לשיר. הנה, יש לי רעיון פה. הנה כאן. לא, הנה כאן. לא, יש לי כוונה. הם עפים מדי, ועכשיו יש עוד הפתעה קטנה. אבל עד שמשה חוזר, למה אנוכי אדוני אלוהיך, לא נלך אלוהים אחרים, לא תישא את שם אדוני אלוהיך. שימו לב, כל אחד. אנחנו לא מחכים. די. א', אני מאוד שמחה שאתם העליתם, ואני נרגשת, אבל כמו שמתחילים יפה, אפשר לסיים יפה. נכון בנות שבסוף? בדרמה.